זאת הייתה סצנה זוגית, אתם מבינות את זה או לא? למה? זאת הייתה סצנה זוגית קלאסית. היא מתפנקת, והיא אומרת, טוב, נו, לא משנה מה שאני אעשה, הם לא יאהבו ולא ידברו ולא יעזרו ולא זה, ואת באה אומרת לה, טוב, מה את רוצה, אני אדבר? בואי, אני אעשה את זה, מה הבעיה? מה, קשה לך? את רוצה שאני אתמודד עם זה? אני אתמודד. לא יודעת, גם ככה לא יאהבו. היה חשוב לי, לא, היא הייתה כל כך בבאסה, היה חשוב לי כאילו... מה בייס אותך? שהם לא הכניסו אותך לתוך העיבודים? השופטים כאילו אומרים, נגיד אתה עושה משהו נועז, אז זה לא טוב, הם לא כאילו קולטים. ואם אתה נגיד עושה משהו רגיל, לא, זה סתמי. אז אני כאילו לא מבינה מה הם רוצים. כבר התבלבלת. כן, אז אמרתי, לא משנה, מה שאני אעשה הם ירדו עליי, אז מה זה חשוב כבר? רגע, אז היית כבר בשוויזה? היו רגעים של תסכול? תשמע, היו רגעים של תסכול אולי ל5 דקות. באמת, רוב הזמן היה צחוקים וכיף בבית שם, והיה לנו מאוד מאוד כיף. אבל כמובן שבוחרים להראות את ה... לא, הקטעים מפהיפים. תשמעי, אני מבין למה התמכרו לאח הגדול. אני לאט לאט נכנס לכל העניינים האלה. אתה מבין? כן. לא, אני חושבת שזה בגלל הבוקסר הלבן שלך. הבוקסר הלבן? שאתה בטעות התקלחת איתו. סיפרו לי, אני שמעתי את זה. איזה בוקסר לבן? אלירז, הכל שמעתי. לא, מה זה, מה שמעת? לא, אני הייתי בנווה ים. לא נכון. אני שמעתי. על מה שמעת? אני לא מבין. רוצה לספר לנו עוד דברים שהוא לא מספר? כן, נספר? לא סיפרתי על כלום, על מה לספר. רגע, אז נספר לכם? כן, ספרי. בוא נדבר על הזוגיות שלכם. הוא יודע. אני לא יודע מה לדבר. אז ספרי. לא, אסור לי. תתחילי. ספרי, נו. אסור לי, אין לי בעיה, חופשי. כן? כן. מה? אוקיי. תראו לכם את אלירז. טוב, אל ספרי. אלירז נכנס לי בוקסר לבן, למקלחות יענו, תראי איזה טמבל יענו, הוא לא קולט שהוא נכנס עם בוקסר לבן, לעזאזל, לבן. אז כולם לא נכון. היו כאילו... איך אני לא... באו ואמרו, יואו, איזה נחמד הוא. יאללה, תראה איזה גנובה, הם אמרו לי, זה מה שאני שומעת. תקשיבו, המזג האוויר פה בנתניה. מי שגר בצפון, שישאר בצפון, ואנחנו נעבור, אנחנו נצא לפרסומות. חכו שנייה.